ערב שבת פרשת תרומה זה שבת הפסקה. מה זה נקרא שבת הפסקה? שבוע שעבר היה לנו את פרשת שקלים. שבוע הבא יהיה פרשת זכור. השבת זה פרשת הפסקה, שבת רק תרומה ואת ההפטרה של פרשת תרומה. הפרשה של השבוע בעזרת השם אנחנו נדבר לגבי בניית אספת תרומה של המשכן, וזה דבר ראשון. דבר שני, בניית המשכן והכלים שלו. בפרשת הצווה זה בגדי הכהונה, אבל הפרשה של השבוע שלנו זה מדובר שם לגבי, מדובר כאן לגבי כלי המשכן. יש לנו בכלי המשכן, יש לנו את הארון, יש לנו את המנורה, ויש לנו את המשכן עצמו, את המזבח, ושתי המזבחות. שתי המזבחות, מזבח הפנימי, מזבח חיצוני, מזבח הזהב, שזה בעצם נקרא מזבח הקטורת, ויש אחד המזבח החיצוני, שזה המזבח שמקריבים עליו תמיד ששחר ותמיד שבין הארבעים. כתוב בפרשה בהתחלה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. מה זה ויקחו לי תרומה? אז דבר ראשון, הגמרא מספרת שאמר לרבי שמעון, רבי שמעון אומר לרבי יהודה, לתלמיד שלו, אומר לו שיננה, אמר לרבי שמעון לרבי יהודה, שמואל לרבי יהודה, סליחה, אמר לשמואל לרבי יהודה, שיננה, שיננה הכוונה בן אדם חריף ופיקח, היי אלמה כבילולה. העולם הזה כמו בית חתונות, חטוף ואכול, חטוף ושתה, תחטוף ותאכל, תחטוף ותשתה. יש כמה פירושים איך להסביר את הדבר הזה. לדוגמה, שבן אדם מגיע לחתונה, אז אם אתה מגיע על ההתחלה בבר, אחרי זה יש את המנה ראשונה, מנה שנייה, מנה שלישית, מה קורה אם בן אדם מגיע למנה השנייה? אומר לו, הלו, יש עכשיו עוף. אומר, לא, אבל מה אם, למה לא קיבלתי קצת את הסיגרים, את הסולפה, את הזה? לא, אני רוצה להתחיל מההתחלה. הוא לא היה חביבי, אם לא תאכל עכשיו, מי אמר שנשאר ממה שנשאר בבר? אתה, מה שיש לך תאכל, יותר מזה לא תאכל. זה בעצם, זה מה שנקרא בכמה שיותר, תשתדל, להשתדל כמה שיותר, וזה בעצם על הפסוק שהפסוק אומר, ושמרתם את המצות. מה זה ושמרתם את המצות? ושמרתם את המצוות. אומרת הגמרא, שלומדים מכאן שמצווה באה לידך, אל תחמיצנה. ובואו אני אסביר לכם. מה היה לגבי מצווה על הדעתך התחמיצנה? הכתוב שהנשיאים, כל בני ישראל, כולם תרבו, כסף, זהב, זהב הכסף, נחושת, חלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים, ובסוף כתוב, בסוף כתוב, אבני שוהם ואבני מילואים לאפות ולחושת. בהתחלה קודם כל הביאו זהב, הכסף, כל עם ישראל, בסוף כתוב אבני שוהם. חבר'ה, אתה יודע מה זה אבני שוהם? אבני מילואים? זה יהלומים, דיימנדס. נו, זה צריך להיות ראשון, לא צריך להיות דבר שני. הדבר הראשון שצריך לעשות זה לתת אבני שואה ולמני נולי. האור החיים הקדוש, זה בעצם שואל האור החיים הקדוש. אומר, מחילה מכבוד הרבנים, מה זה? מה זה? למה אנחנו אומרים את אבני שואה בסוף? אז האור החיים מתרץ כמה תירוצים. תירוץ אחד באור החיים אומר שאת הנשיאים נאמר בלי יוד, נשיאים, צריך להגיד את זה עם יוד, ושם זה נאמר בלי יוד. ולמה זה נאמר בלי יוד? מכיוון אומרת הגמרא שהם התעצלו. למה הם התעצלו? הם אמרו ככה, הם היו עשירים גדולים, אמרו בוא נראה מה עם ישראל מביאים, מה שחסר אנחנו משלימים בסוף, נכון? רעיון מצוין, נכון? נו, אז אם כן, ולכן מכיוון שהם התעצלו והביאו את הדברים שלהם לסוף, לכן כתוב הנשיאים בלי יוד, ולכן כתוב אבני שואה ואבני מילואים בסוף, כי בעצם הם היו אחרונים לתת את זה. אז בשמיים לא מסתכלים כלפי מה נתת. אם איזה מיליונר תורם מיליון דולר, שיש לו 100 מיליון דולר, ואיזה בן אדם עני, שיש לו 1,000 שקל, והוא נותן 500 שקל, איזה צדקה יותר גדולה? העני שנתן 500 שקל. מסתכלים על האיכות, לא על הכמות של ביהדות. אז אם כן, אומר האור החיים הקודש ככה, לכאורה, אני לא מבין, הם התעצלו, הם לא התעצלו, למה? כי הם חיכו לסוף כדי לדעת מה שחסר להשלים את זה. אבל בכל אופן, תדע לך דבר אחד, כדאי לך לעשות, אם מצווה באה לידך תחמיצנה. מה הכוונה? אתה מגיע לעשות מצווה. עכשיו, מה יותר חשוב, חמץ או מצה? ודאי שמצה, ודאי שחמץ. למה? כי מצה זה לחם עוני. מצה אנחנו משתמשים בזה, משתמשים בזה והכל. אבל ברעיון, מצה זה לחם עוני. לחם עוני. חמץ
זה לחם שכבר תפח וזה רך, אפשר לנגב בזה חומוס, נכון? אז זה הרבה יותר ברמה. אז למה נאמר ושמרתם את המצות, תשמור את המצות? ומזה חכמים למדו שמצווה הבאה לידך אל תחמיצנה, אלא חז"ל לימדו אותנו, מגיע לך מצווה לעשות עכשיו? לא תגיד נחכה אחר כך שהמצווה תהיה יותר חשובה, יותר גדולה, יותר מכובדת. לא! איך שיהיה עכשיו, תעשה אותה. היי, אני רוצה עידור מצווה. אתה יודע מה זה עידור מצווה? תפריפה את המצווה. חביבי, העידור מצווה הכי גדול זה כשאתה נותן את הלב לקדוש ברוך הוא, כשאתה עושה את הדבר בזריזות. אתה יודע, הרבה פעמים אתה מגיע לאנשים מתורבתים, אז הם באים, נותנים לך, נותנים לך, הכל קר ויבש. מצד שני, אתה מגיע לבן אדם שיש לו רק לחם וחומוס בבית, אבל הוא נותן לך, בוא תיקח לחם, חומוס, הכל. איפה תרגיש יותר נוח? איפה שבן אדם נותן לך מכל הלב. אותו דבר גם כן כאן. אל תהיה בן אדם, זה מכובד יותר, מכובד פחות. עזב אותך. בא לידך מצווה, גם אם זה מצווה כמו קרקר דק, כמו מצה, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. אל תחכה עד שזה יחמיץ. ואותו דבר, לפי מה שאומר הרוחיים הקדוש, זה היה הבעיה של הנשיאים. הם אמרו, תשמע, בוא נראה, יותר מאוחר, נסתכל, נעשה מצווה גדולה. אל תכנן את המצוות שלך, תזרום קדימה לכיוון המצווה. כמו בן אדם שהוא רעב, ורעב מאוד. אמרו לו, תשמע, יש לך עכשיו לחם וחומוס, ויש לך עוד 3 שעות בשר. הוא יחכה לבשר? אני רעב, אני צריך לאכול, אני אסבול בשביל הבשר? לא. אותו דבר גם כן כאן, מה יותר חשוב? אתה צריך למלא את הסיפוק שלך. בן אדם שרוצה באמת להקריב את עצמו לקדוש ברוך הוא, אז הוא כמו בן אדם רעב. כל בן אדם שהוא כזה רגוע, אז הוא לא מעניין אותו מהקדוש ברוך הוא יותר מדי. הגמרא ביומה אומרת שהנשיאים קיבלו את היהלומים מענני הכבוד. זה התירוץ השני של האור החיים הקדוש. ולכן אומר האור החיים הקדוש, הם קיבלו את זה בלי מאמץ, בלי עבודה, בלי עמל, בלי יגיעה. דבר שבלי עמל, בלי יגיעה, שווה פחות. איפה אנחנו רואים את זה? בואו נראה. אתם יודעים, אנחנו מתקרבים בעזרת השם לפסח. בפסח כתוב, בהגדה של פסח, סליחה, כתוב, ש... ואת עמלנו, תדקדקו טוב, העברית שלך טובה, נכון? גם שלך טובה? יש לך ודאי, אני אגיד לך את זה בערבית אם אתה רוצה. אבל ככה, כתוב בהגדה של פסח, אתם זוכרים את ההגדה של פסח בעל פה קצת? כן. ואת עמלנו אילו הבנים. מה זה עמלנו? עמל זה עבודה, עבודה קשה כאילו. עבודה, בסדר. אני עדיין לא יודע מה זה עמל. ואת עמלנו אילו הבנים, שנאמר כל הבן הילוד היאורה תשליחו. פרעו הרשע אמר שכל הבן שנולד זרקו אותו למים. אז מאיפה יודעים שעמלנו אלו הבנים ויש זרקו את זה למים? אני לא מבין. יש לי אם אתה רוצה להגיד ואת עמלנו אלו הבנים שנאמר תעבוד קשה על הילדים שלך, אז אתה יודע, לעבוד קשה על הילדים שלך זה עמל וזה הבנים שלך. אבל אתה אומר ואת עמלנו אלו הבנים, איך אני יודע שזה עמל שלי? כי פרעו הרג את כולה את הבנים. מה הקשר בין זה לזה? מה העניין שמיטה לחביתה? אין קשר בין דבר לדבר. אומר כאן חידוש הר"ן, יסוד עצום. מה זה נקרא עמל? אז כדי להבהיר, עמל זה נקרא שבן אדם עובד ללא תכלית. ולכן, כשאני אומר ואת עמלנו אלו הבנים, מאיפה יודעים שהעמל שלנו זה הבנים? שאתה הבאת את הילד לעולם, מה עשה פרעה? זרק את זה למים! אז אתה הבאת ילד לא תחליט, זה ואת עמלנו אלה הבנים. לפי זה מובן שאנחנו יוצאים מבית המדרש, יש תפילתו של רבי נחוניה בן הקנה. אז כתוב ככה, מודים אנחנו לפניך השם אלוקי, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות. עכשיו, שאנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אני לא מבין. מה, בן אדם שהוא יושבי קרנות, בן אדם שלא בן תורה, הוא עובד בהייטק, הוא עובד הוא חיית, הוא סנדלר, מה שהוא עושה, הוא עובד, בסוף החודש הוא מקבל משכורת או לא מקבל משכורת? אז הוא מקבל משכורת על העבודה שלו. אז למה אתה אומר, אנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם, גם הם מקבלים שכר.
לפי איך שהבנו עכשיו זה מובן מצוין. כשאנחנו עמלים מקבלים שכר, זאת אומרת, אם אני לומד תורה, אחרי איזה כמה שעות שלמדתי תורה, נכנס פתאום חכם יצחק אליי לחדר, ואומר, שמע, כל מה שלמדת לא נכון, אני אשנה לך את הכל. למדתי דבר ללא תכלית, על זה אני אקבל שכר. אבל מה קורה כשאתה עובד בהייטק, ופתאום הגיע לך הבוס ואומר, כל העבודה לא שווה שום דבר. תקבל משכורת, תפטרו אותך מהעבודה. למה? כי בעבודה שלנו היום רוצים תוצאות. אצל הקדוש ברוך הוא העיקר והתכלית זה העבודה. כי העבודה משנה את הבן אדם. כשהעבודה משנה את הבן אדם, זה עיקר התכלית של הדבר הזה. וזה לפי זה, אנחנו יכולים להבין עוד דבר שכתוב בפרקי אבות. פרקי אבות פרק ה', כתוב, גדולה תורה יותר מן הכהונה ויותר מן המלכות. שהכהונה נקנית ב-24 דברים. מה זה 24 דברים? זה מתנות כהונה. יש תרומה, יש תרומת מעשר, יש זרוע לחיים, כאבה, חזה ושוק, יש לך ביקורים, יש לך חלה, יש לך 24 מתנות כהונה. מלכות, יש 30 או 32. יש לנו זכותו לקחת את בניכם, בנותיכם, זה כל מיני פריבילגיות. אבל התורה נקנית ב-48 דברים. איזה 48 דברים? היא נקנית בתלמוד, במיעוט שינה, במיעוט צחוק. זאת אומרת, כל הדברים האלה אני צריך לעצור את עצמי. לא לישון הרבה, לא לצחוק הרבה, פת במלח תאכל, מים במצורת תשתה, על הארץ תשען, וכי יצר תחיה. סליחה ריבונו של עולם, אני לא מבין. לגבי מלכהונה, הם מקבלים מתנות כהונה. מלכות מקבל, כאן אתה צריך להשקיע, אתה צריך שלם. פעם הבאתי משל, אם אני אומר לך, תשמע, זה הבניין הזה, אתה תקנה את הבניין הזה, תקנה את זה ב$5 מיליון, כל חודש ייתן לך $24,000 שכירות. שווה לקנות את זה. הבניין השני עולה $8 מיליון, כל חודש ייתן לך $30,000 שכירות. גם משהו. ואם אני אומר לך, הבניין הזה יעלה לך $50,000, וכל חודש אתה צריך לשלם $48,000 שכירות. זה משתלם? לא, בכלל לא. אז כאן כאילו מה אני אומר? בכהונה הם מקבלים, במלכות מקבלים, בתורה אנחנו צריכים לתת. מה זה שווה? זה לא פייר, כמו שאומרים אחינו הישראלים, נכון? אלא היסוד הפשוט, הדברים האלה הופכים אותך לבן אדם יותר עוצמתי. ראית אנשים שלא עובדים על עצמם, רק מקבלים הנאות, הנאות, הנאות. פתאום מגיעים למצב כזה שאתה רואה הם אפס. הם לא עוצמתי. מה זה בן אדם עוצמתי? שצריך לעבוד על עצמו, לתת לו סדר בחיים, לתת לו משמעת, לתת לו כיוון מחשבה. שהבן אדם הוא יש לו כיוון מחשבה, שיש לו סיפוק עצמי, זה נותן לו שמחה. הנה, כשבן אדם רוצה לדוגמה, הולך להתאמן, הולך להתאמן, לעשות, אז הוא כל יום 3-4 שעות מתאמן. אני אגיד לו, שמע, מה אתה מתאמן 3 שעות? אני יושב, רואה בטלוויזיה איך אנשים מתאמנים, ואוכל פופקורן, אוכל המבורגר, וכמובן דיאט קולה עם צ'יפס. אבל הכל דיאט קולה, נו. אז מי יותר נהנה מהחיים? אני או הוא? החבור, אני לא יהנה מהחיים. למה? כי אתה יושב מול הטלוויזיה, לאט לאט מתפתח והולך, מסתמק ויפה לו, מסתמק ויפה לו, והבן אדם הזה, אחרי כמה זמן פתאום אתה רואה איך הוא נושם טוב, איך הוא בריא, איך הוא מצליח, יש לו סיפוק עצמי. בן אדם עצל, אין לו סיפוק. בן אדם שלא עושה, לא עובד, לא עמל, אין לו שום דבר. ולכן בא, אומר האור חיים הקדוש, שימו לב רבותיי, הנשיאים, נכון שהם הביאו אבני שוהם, אבני מילואים, אבל הם לא עבדו על זה, לא עבדו על זה. חבר'ה, שימו את זה בצד. הרב צדקה אמר עוד תירוץ אחד. הוא אמר, הנשיאים הביאו תרומה ייחודית. הם לא היו כאילו, הציבור כולם הביאו כסף, זה מה שיש לכולם, הביאו. זה היה כאילו דבר משפחתי. הנשיאים הביאו מלמעלה את היעלומים. דבר שבן אדם מביא באופן אישי והוא לא מתחבר עם זה עם הציבור, זה דבר שהוא שווה פחות מאשר דבר שהוא ביחד עם הציבור. בואו נסביר. הגמרא במסכת יבמות בדף ממתת עמוד ב' מספרת ככה. מנשה היה הנכד של ישעיהו, של ישעיהו בן אמוץ. ישעיהו בן אמוץ היה נביא. סבא שלו, והנכד שלו היה מנשה. מנשה היה מלך, תלמיד חכם מופלג,
שהיו לו 52 פירושים בתורת כהנים, הכוונה במדרש על ספר ויקרא. זה מנשה המלך? מנשה המלך, תמיד חמופלג הוא היה. ולא רק זה, הוא גם כן עשה דבר גדול, העמיד צלם באחד. כך אומר רש"י, במסכת תענית, על חמישה דברים שנעשה לנו בי"ז בתמוז, אחד מהם הוא עמד צלם באחד, אומר רש"י, מנשה העמיד צלם באחד. גם היה תמיד חכם, וגם היה עובד עבודה זרה. הוא החליט, הוא רוצה להרוג את סבא שלו. סבא שלו היה נביא, עושה יותר מדי צרות, כל הזמן עם הדת, אלוקים אמר ככה, אלוקים אמר ככה, תעזוב אתכם חבר'ה, עזבו אתכם מהדת. אז מה הוא עשה? הוא בא, תפס את מנשה ואמר לו, את ישעיהו בן אמוץ ואמר לו, אתה כופר, אתה אפיקורס. אני כופר, כן. אתה חולק על תורת משה רבך. למה? משה רבנו אמר, כי לא יראני האדם וחי. ומה אתה אמרת? ויראה את השם יושב על כיסא רב וניסה. אתה חולק על משה רבנו. משה רבנו אמר שאי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא ולחיות, ואילו אתה אמרת ויראה את השם. משה רבנו אמר, מי כשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. זאת אומרת, מתי שאתה קורא לקדוש ברוך הוא עונה לכם. מה שאין כן, מה אתה אמרת? דרשו השם בהימצאו. יש זמנים מיוחדים שאפשר להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. ודבר שלישי, משה רבנו אמר, את מספר ימיך המלא. זאת אומרת, מה שנגזר אל בן אדם זה מה שהוא מקבל. ואתה אמרת, ואוסיפה. אתה אמרת למי? לחזקיהו המלך, הוא היה חתן שלך. אתה אמרת שאוסיף עוד כמה שנים, 17 שנה או 27 שנה, לא, עוד 15 או 17 שנה אוסיף על חזקיהו המלך. אז אם כן, אתה כופר, צריך להרוג אותך. מנשה הלך והזמין בית דין, סנהדרין, כדי שידונו אותו. הוא עשה את זה בצורה נכונה, לא בצורה חפה לפה. ישעיהו המלך, ישעיהו בן אמוץ אמר לו, תקשיב, אני יודע שמה שאני אגיד לך, אתה בכל אופן תהרוג אותי. אז לכן, אני מעדיף לא לענות לך, שאתה הנכד שלי, ומוטב שתהיה שוגג ולא תהיה מזיד. אמר לו, אוקיי, ישעיהו בן אמוץ אמר שם המפורש וברח לתוך העצים ונעלם בין העצים. ומנשה, לא סתם פרייר, אמר לעבדים שלו להתחיל לחתוך את כל העצים. וכשמעתי פעם אחת היה איזה מדרש שאומר שהציצית של ישעיהו בן אמוץ יצא החוצה, ולכן אז הם אמרו תחתוך את העץ הזה, הם חתכו, הגיעו לשפתיים שלו ואז יצאה נשמתו. ולמה דווקא בשפתיים שלו? מכיוון שיאמר, אוי לי כי נדמתי, כבתוך עם תמי שפתיים אנוכי, בתוך עם תמי שפתיים אנוכי אומר. אז עכשיו, מה הגמרא שואלת, באמת, מנשה צדק? יש כאן סתירה בין דברים של משה רבנו לבין דברים של הנביא. אז באמת אולי כן מגיע לו מיתה, כי הוא חולק את תורת משה. אז הגמרא מתרצת על השאלה הראשונה של כי לא יראני האדם וחי שמשה רבנו אמר, ושישעיה אמר ויראה את השם יושב על כיסא רב ונישא. זה מדובר במשה וזה בישעיהו, הכוונה היא כזאת. משה רבנו לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא אף פעם. למה? כי משה רבנו היה רואה את הקדוש ברוך הוא, הוא היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא בלי מחיצות, באספקלריה המאירה. ישעיהו היה כבר מהנביאים אחרי משה, הם ראו את זה ברמה יותר נמוכה, הם ראו באספקלריה שאינה מהירה, הכוונה ברפלקט. אז הם באמת יכלו לראות רפלקשן, אפשר לראות, אבל משה רבנו לא ראה ברפלקשן. הוא היה פותח את העיניים שלו, הוא היה נפטר מן העולם, כי הוא ראה את הקדוש ברוך הוא כדבר איש אל רעהו. כמו שאתה לא יכול להסתכל על השמש, אבל אם אתה עם משקפי שמש אתה יכול להסתכל, אותו דבר. שאר הנביאים יכלו להסתכל על הקדוש ברוך הוא רק באספקלריה שאינה מהירה, לכן יכולו לראות אותו. את מה שניתן להם לראות, יכולו לראות. משה רבנו, הוא ראה את ה-real stuff, את החלק האמיתי שלה כביכול, הוא היה רואה את האספקלריה המהירה. את ה-real stuff אי אפשר לראות, את המקסימום real stuff שאפשר לראות, זה כי לא הראה לי אדם בחי. שואלת הגמרא, ומה קורה לגבי הדבר השני? שהרי משה רבנו אמר, דרשו קראו מי כשם אלוקינו בכל קוראינו אליו, ואילו ישעיהו מה אמר? דרשו השם בהימצאו. אומרת הגמרא, אין מחלוקת בדבר,
הוא לא בא לחלוק. הביחיד, הבציבור. זאת אומרת ככה. משה רבנו דיבר מי כשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. שאנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא, ביחד, בציבור, כל השנה כולה אפשר להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל כשבן אדם מתפלל ביחיד, אז יש זמנים מסוימים שהתפילה באמת נשמעת. מתי זה? בעשרת ימי תשובה, 10 ימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים. זה בעצם, עוד שאלה שלישית, זה לא משנה. עכשיו, לענייננו, מה יוצא לנו מכאן? פעם הרב שלי אמר, הרב שלי אמר, מה ההבדל בין תפילה ביחיד לתפילה בציבור? הוא אומר, תפילה בציבור זה כמו כתר. תפילה ביחיד זה כל אחד לבד. עכשיו, תאר לך בן אדם שמתפלל תפילה לבד, תפילה מצוינת, כמו יעלום. יש לו יעלום אחרי זה. אבל מה קורה, בן אדם מתפלל, אתה יודע, מעביר מה שנקרא תפילומט, מעביר כרטיס אשראי של תפילה. ברוך אתה, נכון? צ'יק צ'ק גומר את זה, זה כמו איזה חור. אז הוא אומר, יש לו סתם איזה בור באדמה. אבל תאר לך שבן אדם בתפילה בציבור, אצל כתר יש יהלום ויש חור. אז כשיש חור ליד יהלומים, זה עושה את זה יפה. החור נותן גוון. מה שאיכן שיש חור לבד, זה שום דבר. אז בעצם כשבן אדם מתפלל ביחיד, אז אם הוא מתפלל טוב זה יהלום, אבל יהלום ביחד עם חורים הרבה יותר יפה מאשר יהלום לבד. כי כשיש את כל המערכת זה הרבה יותר יפה, הרבה יותר נחמד. עכשיו שימו לב, אני אדלה קצת לקראת סוף הפרשה. כתוב שמה, ועשית, אני רוצה לחזור בחזרה, אולי אם יהיה לנו זמן, לחזור בחזרה בעזרת השם להתחלה. אומר את הפסוק, בפרק כ"ו, פסוק ט"ו, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. אומר רש"י, ועשית את הקרשים, היה לו לומר, ועשית קרשים, כמו שנאמר בכל דבר ודבר. מה היה צריך להגיד? ועשית קרשים. למה את הקרשים? מאותם, אומרת הגמרא, מהו הקרשים? הוא אומר, מאותם העומדים, ומיוחדים לכך. זאת אומרת, היו כאלה שכבר חיכו, קרשים שחיכו. מה היו הקרשים האלה? מסביר הזה רש"י, יעקב אבינו, כשירד למצרים, ראה ברוח הקודש, שכשבני ישראל יצאו ממצרים, אחרי שנה וחצי, אחרי שנה יצטרכו לבנות משכן. אז הוא כבר נטע את העצים במצרים, וציווה לבניו, כשאתם יוצאים ממצרים, תחתכו את העצים האלה ותיקחו אותם איתכם לכיוון המדבר, ואז תצטרכו לבנות את המשכן. בוא נקרא את הרש"י בפנים. יעקב אבינו נטע ארזים במצרים, וכשמת ציווה לבניו לעלות העמים ההם כשיצאו ממצרים, ואמר להם ככה, שעתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אותן לעשות משכן במדבר מעצי שיטים, ראו שיהיו מזומנים בידיכם. בא יעקב אבינו ואומר, מראש הוא אומר להם, חבר'ה, תדאגו שיהיו מזומנים בעיניכם. עכשיו, אני לא מבין, בשביל מה יעקב אבינו נטע את הארזים, אמר לילדים שכשאתם יוצאים עד מדבר סיני, תיקחו את הארזים, בינתיים יכלו ללכת בדרך, איך קום לחנויות האלה של השוודים? לא אופס דיפו, לא... יש... נו, החנויות משוודיה. אקיה. אקיה. לא יכלו למצוא בדרך, יזמינו סחורה, מה צריך ללכת ולחתוך את העצים האלה, ולהביא את זה לכיוון המדבר, וסליחה, וזה מאמץ את הדברים האלה. לא מספיק כל אחד שם היה להם איזה 10, 20, 30, 40, 50 ילדים שם, צריכים לטפל בילדים, בנכדים, בנינים, ועם של עבדים, אתה בורח ממצרים, ועוד אתה רוצה לסחוב לך קרשים? למה יעקב אבינו לא יכל, אתה יודע מה? מקסימום תיטה את זה, אתה יודע, אתה ראית ברוך הקודש, תשלח אנשים שיכנסו למדבר, ליד מדבר סיני, ליד הר סיני, ששם יטעו את הארזים, ושם כבר יבינו נסע ויחתכו את זה. מה הבעיה בדבר הזה? כדי להסביר את זה, יש סיפור מאוד מפורסם של הרש"ר הירש. הרש"ר הירש היה בתקופה שהתחילה
הרפורמה. כולם יודעים מה זה רפורמים, נכון? מצוין. אני חושב שזה לא היה משה מנדלסון, זה היה דוד פרידלנדר. הוא היה מראשי הרפורמים, והוא שאל את אמר לרש"ר הירש, אנחנו יותר צודקים ממכם. אגב, הרפורמים שהתחילו, היו אנשים שמקיימים תורה ומצוות, אתה יודע, רק שינו קצת פה, קצת שם. היום בכלל, זקנים, הם איבדו את כל היהדות, אין להם שום קשר ליהדות, אבל בפשט, יש להם כל מיני טעימות מיהדות, אבל אז בזמנם, חלק מהם היו תלמידי חכמים. משה מנדלסון, שהוא היה, אולי אפשר לומר, מייסד תנועת הרפורמה, הוא היה בתקופתו של החתם סופר, והחתם סופר אמר עליו, היזהרו מאוד מספרי רמד, רמד ראשי תיבות, רבי משה דסוי, הוא קרא לו רב. משה מנדלסון היה תלמיד חכם מופלג, לא משנה שרוב התלמידים שלו התנצרו בכלל, אבל ברעיון הוא היה בן אדם יודע ספר, לא כמו החילונים של היום שהם באמת עמי ארצות, הם בורים ועמי ארצות. הרפורמים של אז היו חבר'ה שיודעי ספר. בא איזה רפורמי אחד לרש"ר הירש, נדמה לי זה היה דוד פרידלנדר, ואמר לו, לנו יש יותר סייעתא דשמיא ממכם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו יותר מאשר אתכם. הוא אומר, למה, איך אתה רואה את זה? הוא אומר, תראו, כשאנחנו רוצים לבנות בית כנסת שלנו, עושים אספה של 2-3 בן אדם עשירים, תוך 5 דקות יש לנו את כל הכסף, ויאללה, מרימים את הבניין. אפילו לא צריכים, אבל אתם, מה אתם עושים? אתם הולכים לאחד, כמה אתה נותן? תביא לי, אתה דולר, אתה 2 דולר, אתה 3 דולר, אתה 50 דולר, אתה 100 דולר, אתם אוספים ותורכים, ועד שאתם קונים את השטח, בונים את היסודות, בונים את זה מבחוץ, ובפנים אתה לא מצליח לבנות עדיין, מביאים ספסלים ולומדים בפנים עם קירות בלי טיח, ועד שאתם מצליחים לגמור לבנות את הבתי כנסת, את הישיבות שלכם, יוצאת לכם הנשמה. אז לנו יש יותר סייעתא דשמיא ממכם. אנחנו, הקדוש ברוך הוא עוזר לנו יותר. למה? אנחנו בצ'יק צ'אק בונים בניין, ואתם לא. אמר לו, בוא נסביר לך משהו. שמתם לב שהקדוש ברוך הוא לא אמר לעם ישראל איפה נמצא מקום בית המקדש. כתוב, הגמרא אומרת על הפסוק, וקמת ועלית למקום אשר יבחר השם אלוקיך, זהו בית המקדש, שבית המקדש גבוה מכל הארצות. ואז מה זה וקמת ועלית, ודוד המלך הגמרא אומרת שהוא חיפש את מקום בית המקדש, לא ידע איפה זה נמצא, אז הוא הלך לפי כל הפסוקים, עד שהוא מצא, הנה הגיע סוף כל סוף לבית המקדש, עד שבנו את בית המקדש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא גילה איפה מקום בית המקדש. ולא רק זה, אלא יותר מזה, ברגע שבנו את בית המקדש, אם היית נמצא בבני ברק, תל אביב, חיפה, ואתה רוצה לעלות לרגל, לא היו שלטים לעלות לבית המקדש. היית מגיע לבית המקדש, היית שואל איך מגיעים, פחות או יותר לכאן, וכל מקום תתקדם ימינה שמאלה, אתה צריך תמיד לשאול אנשים, לעצור, עד שהיית מגיע לעלות לרגל, היית צריך לשאול 100,000 אנשים בדרך, תלוי כמה מרחק היית. זה מצד אחד לגבי בית המקדש. אבל יש דבר שנקרא ערי מקלט. אתם יודעים איזה ערי מקלט? בן אדם שהורג נפש בשגגה, אז הוא צריך לרוץ מיד לערי מקלט, וכדי שגואל אדם לא יהרוג אותו, והוא יהיה שם עד מות הכהן הגדול. לגבי ערי מקלט נאמר, תכין לך הדרך. מובא בספרה, מה זה תכין לך הדרך? הכוונה, תסדר שלטים, שכל יהיה מוכן, שהבן אדם רץ, הולך בדרך, תמיד יש שלט, ערי מקלט, ערי מקלט, לא צריך לשאול אף אחד, ישר, רץ, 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 וישר מגיע לערי מקלט. וכאן הבן שואל, למה לערי מקלט יש שלטים בכל מקום ומקום? ואילו בירושלים, אין שלטים על ירושלים. זה שאל את זה הרש"ר הירש, נדמה לי את דוד פרידלנדר. הוא אומר לו, באמת לא יודע? הוא אומר, נסביר לך למה. כשבן אדם הולך בדרך, יוצא מחיפה, מהקריות שם, מגיע לכיוון ירושלים, עובר בהרצליה, נכנס לעיר, ושואל, סליחה אדוני, איפה מכאן אני עושה לכיוון ירושלים? הוא לא, תמשיך הלאה עוד לכיוון כביש גאה. הבן אדם הזה נמצא ביחד עם הרש לו, אומר לו, אבא, מה?
מה הוא רוצה? הוא אומר, הוא רוצה ללכת לירושלים. מה זה בירושלים? בירושלים יש בית המקדש, ומה עוד? זה הכהנים, מה שלמדת בתלמוד תורה, שהכהנים בעבודתם, לביאים בדוכנם, קורבנות, יש לנו את קודש הקודשים, יש לנו את הארון, את המנורה, את הכל. בינתיים מדברים, הילד מקבל מושגים ביהדות. מדברים על הנושא של מה? מתעסקים בבית המקדש. מה שאין כן, תאר לך שלא היה שלט, שהיה כתוב ערי מקלט, הרוצח היה רץ, הוא סליחה אדוני, איפה כאן ערי מקלט? תמשיך הלאה, ימינה ושמאלה, ושם כבר דישן. הבן שלך שואל אותך, סליחה, אבא, מה הוא רוצה? הוא רוצה ערי מקלט. אבא, מה זה ערי מקלט? הוא אומר לו, בן אדם שרוצח. מה, יש דבר כזה רוצח? באופן אוטומטי, אתה מכניס לילד מושגים שאתה לא היית רוצה שהוא שיכנסו להם. אנשים אומרים, למה? מה הבעיה? מה, אנחנו חיים בעידן מודרני, תלמד אותו שיש דבר כזה שנקרא סמים, כמו שנאמר, כך לך, סמים, ותלמד אותו שיש דבר כזה פשיעה, חביבי, אתה מכניס לילד שלך רע, אפילו רק כדי ללמד אותו לברוח מזה, הרע נדבק בו. הרע נדבק בו, שותק משמעו. אגב, לדעתי, צריך להשתדל למנוע את זה מהילדים, זה אני אומר את זה מניסיון, להשתדל למנוע מהילדים, לשמור עליהם, להראות להם שהם פתוחים, שהם יודעים הכל, לתת להם כדורסל, לתת להם טוקוונדו, הכל, אבל למנוע מהם שיכנסו, יקבלו הבנות בדברים רעים. למה? כי כשבן אדם מתעסק ברע, זה נכנס לו לזרם של אדם. ולכן, שימו לב, יעקב אבינו נטע את הארזים במצרים, למה? לא, שהוא, לא בגלל שיבנו בזה, לא היה חשוב לו הבנייה של המשכן. ושהבניית המשכן הם היו מגיעים, הוא היה יכול לשלוח אנשים לנטוע את הארזים האלה במדבר בכלל. או שהוא היה יכול באיקאה לעשות קנייה מרוכזת, לעשות משלוח, אני חושב זה היה חצי מחיר. אבל מה שהוא רצה זה שהם יחתכו את הארזים, יאספו את זה, והילדים שלו, אבא מה זה? או זה הארזים בשביל לבנות בית לקדוש ברוך הוא, בית השם, משכן, שחתי בתוכו, שחתי בתוכם, או! שיתעסקו בדבר הזה. רבותיי, מי שמתעסק בדבר חיובי הוא מפתח את הצד החיובי שבו, מי שמתעסק בדבר שלילי הוא מפתח את הצד השלילי שבו. אנחנו כבר אמרנו והזכרנו את זה, הגמרא במסכת שבת בדף כף א' ודף כף ב' אומרת על הפסוק מי דכתיב והבור ריק אין בו מים, אומרים חז"ל מים אין בו אבל נחשים ועקרבים יש בו. עכשיו בעצם מה התורה מנסה ללמד אותנו? שבאזור שכם, באזור של השומרון, כל בור שאין בו מים יש שם נחשים ועקרבים? מה, אנחנו רוצים ללמוד קורס בגיאוגרפיה פה? לא חשוב לנו העניין הזה. אז בשביל מה כתוב לנו והבור ריק אין בו מים וחז"ל אומרים לך אבל מים אין בו אבל נחשים ועקרבים יש בו? רבותיי, ששמעתי את זה מדוקטור שלום סבניק, שיהיה בריא, הוא אמר, אם אתה רוצה, חכמינו זיכרונם לברכה רצו ללמד אותך יסוד. יש לך בור שיש שם נחשים ועקרבים. אתה רוצה להוציא אותה, מה אתה עושה? תוציא נחש אחד, יבוא 10, תוציא 10, יבוא 100. זה שום דבר, ימשיך הלאה להתקנת אותך. מה אתה עושה? שופך מים, והם לבד בורחים. אותו דבר, יש לך מקום שיש רוע, יש לך מקום שיש שם דברים לא טובים. תשפוך תורה. הדברים הלא טובים לבד כבר יצאו. אחד הסיבות שהנוער שלנו מדרדר, הם עוזבים את התורה. יש להם התחברו לרב גוגל, שהוא מגדולי הדור, אותו הרב גוגל. היסוד של החינוך זה להכניס טוב, וזה בעצם אנחנו רואים לגבי קרובים. מה זה הקרובים, רבותיי? אומר רש"י הקדוש, שעל הארון, מה היה בארון? היה את ספר התורה, נכון? היה ספר התורה, את שתי לוחות הברית והיה ספר התורה. ומעל הארון מה היה? היו הקרובים. שימו לב רבותיי, מעל הארון היו קרובים. אומרת הגמרא, מה זה, אומר רש"י הקדוש, מה זה קרובים? קרביה, כמו פרצוף של תינוק. מה זה כמו פרצוף של תינוק? וזה היה נמצא על הארון, וזה היה זהב טהור. המחילתא אומר שבזמן שעם ישראל הם עניים, אז את הארון אפשר לעשות את זה מחומרים אחרים, לאו דווקא מזהב טהור, אבל את הקרובים תמיד צריך לעשות מזהב. למה? חינוך הילדים רבותיי תמיד צריך שיהיה כמה שיותר טהור. ותדעו לכם, וזה באמת ההבדל בין הקרובים פה לקרובים בפרשת בראשית. כשהקדוש ברוך הוא, אחרי שהאדם הראשון
אכל מעץ הדת, הוא ואשתו, הוא זרק אותם מגן עדן, ושם מחוץ לגן עדן את הקרובים ואת לאת החרב המתהפכת. אומר רש"י הקדוש, מה זה הקרובים שמה? אלה מלאכי חבלה. אז תחליט, קרובים, אצלנו קרובים, זה תינוק חמוד, ושמה זה מלאך חבלה, תחליט, קרוב זה תינוק או מלאך חבלה? אומר חביבי, זה אותו דבר, אם הקרוב נמצא על ארון הקודש, הוא נמצא על התורה כל הזמן, אז הוא יצא לך פני תינוק מתוק מדבש, אבל אם אתה זורק אותו החוצה, מחוץ לגן עדן, מוציא אותו החוצה, הוא יצא לך מלאך חבלה. ותדעו לכם, מניסיון אני אומר לך, אני זוכר כשאנחנו היינו צעירים, אז החברים, יש חבר'ה שעזבו את הישיבה, נשארו בישיבות, יש חבר'ה שהתפתחו יותר בעולם, מה שנקרא, ואמרו, מה הבעיה? תכניס ככה, תכניס. אמרתי לו, תשמע, במוסדות חינוך מסוימים, אמרתי לו, תשמע חביבי, נכון, זה יותר, יש לזה יותר רמה השכלתית, אבל תסתכל בכיתה ח' איך הילדים שם מתנהגים. לפני 3-4-5 שנים התאספנו קבוצה של חבר'ה, שהיינו ביחד בתור צעירים, חלק מאיתנו דתיים, חלק מאיתנו חרדים, חלק מאיתנו חילונים. תראה, אתה רואה כל אחד מסתכל אחורה, למה עשיתי ככה? תראה עכשיו איך הילדים שלי, אחד האלה שלו נמצא בהודו עם נזר באף, נזר בלשון, אתה מבין? כל הם רוצים, חלק מהם, אחד מהם, אני מקווה שהבן שלו לא יתחתן עם גויה, הוא עכשיו הוא נפגש עם איזה גויה, אבל ברעיון תדע לך דבר אחד, חינוך זה דבר שמסתכלים על זה, זה לא מסתכלים על הרגע, הנה מה הבעיה, הכל טוב ויפה, תסתכל קדימה, בחינוך מסתכלים קדימה, ותדעו לכם, הכל מתחיל מהבסיס, וזה מה שכתוב בתחילת הפרשה, כתוב ויקחה לי תרומה, מה זה ויקחו לי תרומה? אומר רש"י הקדוש, לי לשמי, למה לשם שמיים? הרי כתוב לגבי מצוות, לגבי כל המצוות, הגמרא בפסחים אומרת שלעולם ילמד אדם תורה שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. ויותר מזה, גם כשתורמים כסף לצדקה, בן אדם שאומר, הנה אני נותן דינר זה לצדקה על מנת שיחיה בני, הרי זה צדיק גמור. נו, בסדר גמור. אז למה דווקא לגבי תרומה שבונים את המשכן, צריך על ההתחלה לשם שמיים? קודם כל, בוא נעשה לא לשם שמיים. לאט לאט, נתחזק כמו בתורה, כמו בצדקה. אומר לו, לא, זה אחד היסודות שאני עכשיו בונה את היסוד של השכינה. של החינוך שלנו, של עם ישראל. היסוד של החינוך צריך להשתדל כמה שיותר להיות טהור, ואין דבר כזה שלא לשמע. נקווה בעזרת השם שאנחנו באמת נלמד תורה שלא לשמע, שמתוך שלא לשמע בא לשמע, אבל שהיסודות שלנו תמיד יהיו לשנה. שיהיה לנו שבת שלום.